סיפור ארוך עם הבן שמחון הזאת. כבר הרבה זמן מסתובבות שמועות, שיש איזו מגילת נחושת, שמסתתר מאחורי איזה סוד גדול. נראה לי שזאת המגילה שהיא מצאה. אני צריך שתביאו לי אותה. עם מידע שקיבלתי, היא נמצאת בבית של בן שמחון. יש לנו שבוע. שבוע! עמרם, תראה, אביגיל לומדת במשנה בדיוק על מה שקרה לנו היום. מה? מה זה עם השיפוצי הוואזי? היום אתה צריך לחשוב על דרכים אינטליגנטיות כדי לחדור לזירת הפשע. ועד האינטליגנט. לא משנה. יש לי, תקשיב טוב, תוכנית פצצתית. אני ממש מפחדת שאבא ואמא עומדים להתגרש. להתגרש? לא נסחף קצת? אתה לא רואה שהם כל הזמן רבים בזמן האחרון? יש קצת מתח בגלל שיפוצים, אבל להתגרש? לא יודעת. יש לי הרגשה לא טובה. טוב, המעצבת לא מוכנה לבטל. אי אפשר לפטר אותה ברגע האחרון, אז יצא שאני זורק את הכסף. הכל לטובה. מה לטובה? אני זרקתי עכשיו 800 שקלים לפח. כפרת הבונות, רחל. מה קרה? מה קרה? שוב עברית שיפוצניק לאבא. רחל, not in front of the children. אבא, אני יודעת אנגלית. מה, הוא שוב לא הגיע? הוא הגיע. פשוט ברגע האחרון, במקום המחיר שסגרתי איתו, 500 שקלים, הוא החליט שהוא רוצה 800 שקלים. ואבא, במקום להעמיד אותו במקום, התחיל להתמקח איתו עד שהשיפוצניק פשוט ברח. אני ניסיתי להשאיר אותו, לא היה עם מי לדבר. שיופי. ובינתיים המעצבת לא יכולה לבוא, אז הייתי צריכה לבטל גם אותה, אבל אי אפשר לבטל ברגע האחרון, אז היא תחייב אותנו על 800 שקלים שהלכו לפח. מה כל כך קשה למצוא שיפוצניק? אין יותר שיפוצניקים בעולם. רחל, את מוזמנת למצוא שיפוצניק בעצמך. עמרם! Not in front of the children. וואי, אני מקווה שהשיפוץ יימשך עוד הרבה זמן, כל יום פלאפל או פיצה, גן עדן. מה, המשחק השקט בלא אמרו לי? אתה היום שוב איזה פשלה עם השיפוצניק הזה. אוקיי, הבנתי. מה אתם אומרים שנלמד את המשך המשנה מאתמול? אפשר? יא, אביגיל, תביאי את המחברת. ובכן, תלמידים, אתמול למדנו את הרישה של משנה א'. עכשיו נלמד את ההמשך. אביגיל, קראי לנו בבקשה את המשך המשנה. שכר את החמר ואת הקדר, להביא פרי עפרין וחלילים, לכלה עולמית, ופועלים להעלות פשתנו מן המשרה. בכל דבר שעבד, וחזרו בהן, מקום שאין שם אדם, סוחר עליהן או מטען. נו, אבא, בוא נראה אם אתה זוכר משהו מהבית ספר. בסדר. שכר את החמר. חמר זה אדם שמוביל חמורים. פועל שיש לו חמור, נכון? ואת הקדר, מה זה קדר? אני חושבת שהמפרשים מסבירים שקדר זה מי שיש לו קרון להעביר דברים. קיצר, מישהו שסוחר סבלים או משהו, שיסחבו לו דברים. יפה. אוקיי. ומה זה פרי עפרין הזה? פרי עפרין זה מין עצים יפים כאלה שמהם היו מכינים הפריון, שזה מין כיסא מפואר שאיתו סוחבים אנשים מכובדים. אז במקרה שלנו מדבר על מישהו ששכר פועלים, לשאת עבורו עצים יפים וחלילים לכלה או למת, זאת אומרת, לנגן בחתונה, או לא עלינו בלוויה. מורדי, כל הציוד איתנו? במגז. מצוין. עוד מעט המגילה הזאת תהיה בידיים שלנו. קח, מורדי, קח. רגע, הנה. קח, תגיד כמה פרקי תהילים, אף פעם לא מזיק. זה אסה. אהלן, אסה. נו, מה חדש? איך מתקדמים?
מתקדמים בכל הכוח, אל תדאג, אסה, עוד מעט הדג ייכנס לרשת. יופי, ידעתי שאפשר לסמוך עליכם, מנחם. מני. תקשיב לי, אם אנחנו שמים את הידיים שלנו על המגילה הזאת, אנחנו מגלים את הסוד שמאחוריה, אנחנו נהיה גדולים, מפורסמים ועשירים. אתה שומע אותי? יש פה עוד מקרה. ופועלים להעלות פשטנו מן המשרה. פשטן זה בעצם צמח שעושים ממנו בדים. לא, אני זוכרת את זה. רגע, בקטע הזה אני כן הקשבתי. אוקיי, תקשיבו. אז כשמאבדים את הפשטן, הוא צריך להשרות אותו במים וזה, כדי לרכך, עניינים, אוקיי? ואז, אם שמגיע הזמן להוציא אותו מהמים, לא מוצאים אותו, הוא עלול להירקב או להסריח. והמשנה מסכמת את כל המקרים, וכן כל דבר שעבד. זאת אומרת, כל המקרים האלה הם מקרים שבהם יש תלות בזמן, שאם הפועלים לא יעשו את העבודה בזמן מסוים, ייגרם נזק. זה כל דבר שעבד. שאם לא עושים את הדבר בזמן, הוא ילך לאיבוד, בדיוק כמו הפשטן, שאם לא נוציא אותו בזמן, הוא יירקב, כמו שאמרתי יפה. וגם הכיסא והחלילים, כאילו, זה לחתונה ולוויה. תכלס, אם לא מביאים את זה בזמן, זה אבוד. חלקים על השולחן. מצוין, כמו שחשבתי. רק מחכים שנאסוף אותם. אתה בטוח שזה יעבוד, מני? יעבוד. העיקר שנלך לפי התוכנית. אתה זוכר את כל הפרטים? זוכר. בטח זוכר. פחות או יותר. אז קדימה, תגיע לרכב ונתחיל בפעולה. מגיע. וחזרו בהן. זה כמו מה שלמדנו אתמול, עם הפועלים שלמרות שהם סיכמו, הבריזו. כן, אבל זה לא בדיוק כמו שלמדנו אתמול. כי הפעם, במקרים האלה, נעשה נזק לבעל הבית שהזמין את הפועלים. נכון? זהו כל דבר שעבד. אבל אפילו אם הפועלים הבריזו, מה, אין יותר פועלים בעולם? הוא לא יכול למצוא פועל אחר? בסדר, אבל זה ההמשך, זה ההמשך של המשנה. מקום שאין שם אדם. מדברים פה על מצב שהבעל הבית לא יכול למצוא פועל אחר שיסכים לעבוד על אותו מחיר שהוא סיכם עם הפועלים הראשונים. אוקיי, אז מה הדין במקרה כזה? אפשר לתבוע את הפועלים? טוב, אז אני אפתח. שלום, צדיקה. אפשר צדקה? וגם אולי איזה כוס מים. תראי, מסכן, הוא עיוור. וחולה. רק רגע. רודי, אתה זוכר איפה החדר לנו הרבה זמן? כן. כנס. נו, מי זה? זה זוג קבצנים, מבקשים צדקה. נראים די מוזר. אני אגש לראות מי זה שם. שבי, אגיד. שלום. שלום, כבוד הרב. אפשר צדקה? סליחה? מה הוא עושה שם? הוא עיוור, הוא כנראה התבלבל בדרך. סליחה, כבוד הרב. סליחה, כבוד הרב. בבקשה. קמצן, רק חצי שקל. תודה, כבוד הרב. תודה. נו, הבנת את החלקים? איך הספקתי? בקושי חצי דקה הייתה לי שם. מה, כמה זמן לוקח להכניס כמה חלקים לתוך כיס? אתה רצית שאני אהיה עיוור. אז עד שמיששתי הכל הוא כבר הגיע. אני לא מאמין, כאילו עיוור, כבוד הרב. תודה. כאילו עיוור. וואו, באמת מוזרים. איפה היינו?
היינו בדין של המשנה. מה קורה כשהפועל הבריז ולבעל הבית נגרם נזק? הדין הוא סוחר עליהן או מתן. המשנה נותנת שתי אפשרויות. האפשרות הראשונה, לשכור פועל אחר. ואם הוא יותר יקר, הפועל שהבריז צריך לשלם את ההפרש. יפה. אבל מה אם זה כמו במקרה שלנו, שהפועל עצמו ביקש יותר? זה הדין השני, מטען. זה אומר שבעל הבית יכול להגיד לו שהוא ישלם לו את המחיר הגבוה, 800 שקלים, אבל בעצם לשלם לו 500 שקלים, שזה מה שהוא סיכם איתו מלכתחילה. מה? אבל אבא, מה זה? המשנה מסכימה לשקר, הוא עובד עליו. המשנה אומרת, תסתכל על התמונה הכוללת. הרי מראש סגרת איתו מחיר, את ה-500 שקלים, והוא בחר להעלות את המחיר ברגע האחרון ל-800 שקלים. הוא בעצם ידע שבעל הבית תלוי בו. הוא ידע שהוא זקוק לו, הוא בעצם הפועל ניסה לעבוד עליו. אז בגלל זה בעל הבית יכול לתת אותו בחזרה. זה לא שהוא מפסיד, הרי בעל הבית ישלם לו את המחיר שהם סגרו עליו מראש. אתה גם היית יכול להגיד לשיפוצניק הזה שתשלם לו 800 שקל, ובסוף תשלם לו 500, כמו שסיכמתם בהתחלה. נכון, הרי לנו נגרם נזק. בגלל שהפועל הבריז, אני לא יכולתי לקבוע עם מהצוות, נאלצתי לבטל אותה וסתם לזרוק כסף. יכול להיות שאתן צודקות, יכול להיות, אבל אם הייתן רואות את הפועל הזה, אני לא חושב שהייתן רוצות לעבוד עליו. גם אם זה מותר. ישן? חצי. אז אתה גם חצי ער. זה מספיק. ההורים של נועה מתגרשים. מה, באמת? מסכנה. לא ידעתי על זה כלום. כן, גם אני לא ידעתי, סיפרה לי היום. אתה מבואסת רצח. ברור, חתיכת סרט. נועם, ממש מפחדת שאבא ואמא עומדים להתגרש. אביגיל, אמרתי לך כבר, את מגזימה. כן, גם נועה חשבה שהיא מגזימה. עד שיום אחד ההורים שלה קראו לה לשיחה חשובה, וסיפרו לה. האמת, שמבחינה סטטיסטית, כ-27% מאחוזי הגירושים הם בגלל שיפוצים בבית. אתה רואה? כן, אבל אבא ואמא הם זוג כזה זוגי, לא כאלה שמתגרשים. דווקא אתמול והיום, מה זה כיף שלמדנו ביחד. חייבים לעשות משהו, נועם. אסור שזה יקרה. נשמה, רוץ ללמוד משנה. שאלתי איך לרוץ, איך בכלל ללכת. המשנה מרשימה, מהירה אך משונה, מעליבה אך נראית לי מסובכת. אמרו לי קח סרטון ובוא שיטה בדרך, והמשנה פתאום פשוטה ונהדרת. רוץ על זה איתנו בשמחה, עם החברים והמשפחה. נדלקתי ונדבקתי, פתאום אני חרוץ, אני יוצא כרגע לרוץ. לאן אתה רץ? לאן אתם רצים? אנחנו רצים למשנה. לאן אתה רץ? לאן אתם רצים? אנחנו רצים למשנה. קום דת